בכבישים, הרמזורים, התמרורים והנתיבים מייצרים סדר בתנועה ומורים לנו מתי, איפה ובאיזו מהירות מותר לנסוע. אבל מה קורה במקום בלי כבישים ורמזורים מובהקים כמו השמיים? כ-181 אלף מטוסים חולפים בשמי הארץ ביום ממוצע. וממש כמו רמזורים, הוקמו מערכי פיקוח בכל מדינה שמשתמשים בטכנולוגיות מתקדמות על מנת להכווין מטוסים ולייצר הפרדה בשמיים. פה בישראל, האחריות הוטלה על חיל האוויר, שהקים מערך בקרה ופיקוח שפועל הן בפן הצבאי והן בפן האזרחי. המערך מפעיל מקאמים שיכולים לקלוט תנועת כלי טייס במרחק של יותר מ-300 קילומטרים משמי ישראל. המידע שנאסף עוזר לבקרים לבנות תמונה אווירית. על פיה ניתן להכווין את כלי הטייס לטיסה בנתיבי אוויר נפרדים ובגבהים שונים, ובכך למנוע תאונות התנגשות ולאפשר תנועה בטוחה בשמיים.